המכשיר עצמו מאוד, מאוד מרשים, אני חייב לומר. זה אחד, אחרי שלומדים לפתוח אותו, הוא מאוד מרשים. הלפטופ הגיע אליי שהייתי בכנס של ה-ITU בתאילנד, וחזרתי עם הלפטופ ועם קשרים ל-OLPC חזרה לארץ, והתחלתי לחפש איך להרים את הפרויקט. הרעיון עצמו הוא היה לקחת את המחשבים הקטנים והחמודים האלה שיוצרו כדי לשמש ילדים בעולם השלישי ולמצוא להם איזשהו שימוש פה בארץ. יש לו כל מיני יכולות חומרה מדהימות, אבל כשאתה בא לכל מיני מקומות ואתה רוצה להתחיל להציע את זה, אז הם אומרים קודם כל שהוא חלש ושהתוכנה לא מתאימה למה שאנחנו צריכים, היינו צריכים לתרגם חלק מהממשק רק כדי להבין שזה לא מה שאנחנו צריכים. התעורר צורך ממשי לפתור בעיה של מחשבים בכיתות מחשבים שהם לא תקינים או לא מספיק זמינים מבחינת כמות השעות והשעות שבהן צריך להשתמש בהם, וגם כאשר הכל בסדר לא תמיד היה איש תמיכה שיכול לתת מענה. ואז עלה הרעיון, ברגע שחברתי לגיא, לחלק לילדים מחשבים. ואז הצלחנו להגיע למרכז פרס לשלום גם, באמצעות עוד אנשים. וכשישבנו שם, האמירה הכללית הייתה, יש לנו הרבה מחשבים ירוקים, אנחנו לא רוצים לשמוע עליהם, הם נמצאים במחסנים. ואז שאלתי שאלה נורא פשוטה, אם הם שוכבים במחסן ואתם לא רוצים, אולי אנחנו ניקח אותם. וזה בבקשה, אם תעשו איתם משהו טוב, אז לבריאות. אנחנו הכנסנו אותם לפיילוט בסגב שלום וניסינו שם את המחשבים. בהתחלה התחלנו לנסות להבריא את המערכת הקיימת, ובסוף ראינו שזה לא עובד, כי כדי להריץ באמת פרויקט כזה צריך ממש שיהיה צוות כל הזמן במקום מוכן לתכנת דברים, וזה לא היה, וגם נראה לי בגלל זה רוב הפרויקטים האלה לא הצליחו. למרות שהלפטופ היה כישלון מבחינת החומרה, הרעיון עצמו של להביא לפטופים לילדים פשוט היה, הוא שינה את כל התמונה, כי עכשיו אפשר להתחיל, לא צריך יותר להתחיל לחשוב בצורה של איפה פורסים כיתת מחשבים, פשוט מביאים את הלפטופים לילדים ומתחילים לעבוד. הדגם הספציפי הזה של ה-OLPC לא הצליח בתוכנית ולא אימצנו אותו, אבל הקונספט שבו ילד מקבל מחשב נייד אישי, ולא משנה כרגע של איזו חברה, ולא משנה בדיוק באיזו מערכת הפעלה, אבל שהאחריות הלימודית היא על הילד, ועם זה אנחנו יכולים לייצר מהפכה, שם הצלחנו לייצר משהו שלא עבד ולא היה קיים. אני מבינה שאתם כן הלכתם ורכשתם מחשבים כאלה, ניידים קטנים, אם אני לא טועה, אבל שמתם עליהם בכל זאת מערכת הפעלה מבוססת קוד פתוח. המערכת שאנחנו עובדים איתה ומתכוונים לעבוד איתה בשנה הקרובה היא מערכת שמבוססת על יובונטו, ואני מקווה מאוד שאולי נצליח לייצר מערכת הפעלה שמותאמת לילדים ונוער שמשתתפים בתוכניות של מרכז אילן רמון, ונהפוך את זה למשהו שהוא יותר זמין ויותר נגיש, ואנשים יוכלו להתחבר טוב יותר למחשב ולהשתמש בו בצורה שהיא יותר יעילה.